התמונות הקשות והכואבות מאתמול, חשבנו שמן הראוי להפגיש שניים מהנפגעים, תוצר של אותה מרירות ותסכול שבאו לידי ביטוי בהפגנה, יפית סנבטו ורב שוטר שמוליק פיאמנטה. שוב שלום. שלום. יפית, אי אפשר שלא לראות, אה? מה לעשות? יש גם דברים כאלה. בקושי מצליחה לדבר. איך זה קרה? אני הייתי עם חברה, כאילו, ברגע שהתחילו כל המהומות, אני התחלתי להגיד עם החברה, תפסיקו לזרוק אבנים, תפסיקו לזרוק אבנים. ואז אני לא יודעת מאיפה בא, ונחת עליי אבן על הפנים. מאיזה מרחק? יש לך מושג? פשוט לא ראיתי. זה רק נפל עליי, אני לא ראיתי אפילו מאיזה כיוון זה בא. חשבת שזה הרבה יותר נורא מהפגיעה בשפה? מאוד, מרוב העוצמה של הכאב שקיבלתי בזמן הפגיעה, חשבתי שהפנים שלי לא שלמים בכלל, מורחים, משהו כזה. שמוליק, איך אתה נפגעת? לאחר שיצאנו מהמתחם, מתחם משרד ראש הממשלה, על מנת להדוף את המפגינים, בחור הרים אבן בטווח של 4 מטרים לערך, הסתכל לי ישר בעיניים וזרק את האבן לעברי. אינסטינקטיבית הסתובבתי וקיבלתי אותה בגב, בעוצמת המכה עפתי לרצפה. מה אתה אומר? בעצם ראית את המפגין שזרק עליך את האבן? הסתכלנו אחד לשני בתוך העיניים, הוא פשוט עם האבן כיוון אותה וזרק. ואיפה בעצם נפגעת? מהנפילה? נפגעתי, לא. קיבלתי את האבן שהייתה בערך בגודל של תפוז בחלק האחורי של הגב באזור הצלעות. מהעוצמה עפתי לרצפה ונשכבתי שם. אתה יכול לזהות את אותו בחור? לא חושב. זה היה יותר מדי מהר. עכשיו את יפית באמבולנס, אני מבין, עוד שומעת דברים לא כל כך נעימים. מה לעשות? בשביל זה אנחנו הפגענו, ולמרות זאת, אחרי הכל גם יש תגובות שליליות מצד האזרחים. מה שמעת באמבולנס? אני באותו זמן לא הבנתי מה אותו נהג אמבולנס אמר, אבל חברה שלי סיפרה לי שהוא התנהג ממש לא יפה, וביטא את עצמו בצורת מגעילה שהיא לא יכלה לשתוק לו בכלל. היא החזירה לו, אבל בסוף אמרה לו, אתה יודע מה, אני רוצה להחליף את האמבולנס, והחליפו האמבולנס. בסך הכל אתם הייתם חיילים בשטח, את באת למחות, אתה באת לשמור על הסדר, שניכם יצאתם פצועים. אגב, שניכם מהמפגינים, אני מבין, יצאתם פצועים. הצלחת לפתח באירוע כל כך קשה הזה איזה שנאה לנציגי החוק, לשוטרים? תראה, אני לא יודעת. לי יש את ההבנה הזאת שלא היה צריך לפגוע בשוטרים, כי זה תפקיד שלהם לעמוד שם ולהשליט סדר. אבל אם יש לו את ההרגשה הזאת של שנאה, אני לא יודעת, תראה, כל אחד בהרגשתו. אני לא יודע אם יש לו הרגשת שנאה. מה אתה חשבת על המפגינים ברגעים הלא סימפטיים האלה מבחינתך? אין לי שום שנאה כלפי אף אחד. בסך הכל ביצעתי את התפקיד שהוטל עליי כמו שאר החברים שלי. גם לא כלפי אותו בן אדם שזרק עליי את האבן. אני רק מצטער שההפגנה הייתה כל כך קשה. והרבה אחרים, הרבה שוטרים אחרים נפגעו בצורה הרבה יותר קשה ממני. כמו כן, גם המפגינים עצמם. יפית, כמה שנים את בארץ? 13. ומה את עושה? אני סטודנטית. מותר לשאול בת כמה את? כן. 23 פלוס. ומה את לומדת? אני משפרת בגרות ועוברת כל מיני קורסים. אתם פחות או יותר בני אותו גיל, אתה בן 24, נכון? כמה זמן במשטרה? שנה. עכשיו, בסך הכל, טוב לך? בחיים? תראה, אני לא... לי טוב, אבל אני לא נציגה של כל העדה. הסבל של כל... שאלתי עלייך הפעם, דווקא אישית. אני מסתדרת. הגעת בגיל 11. כן. עברית מצוינת. אפילו עם שפה פגועה, יופי של עברית. מרגישה שנקלטת? אני לא הדוגמה. רק בשמחות שעוד נפגוש אתכם, ואני רוצה מאוד להודות לשניכם שבאתם אלינו לאולפן. תודה רבה. רפי, אני רוצה להודות
לצוות הבית חולים שטיפל בי במסירות, והתנצלות בשם כל העדה, בשם כל אלה שזרקו את האבנים, ופגעו, לא הבחינו אם זה שוטרים ואם זה אזרחים, זה לא משנה, לא היה צריך לפגוע באף אחד, כי בסך הכל רצינו לעשות הפגנה, אבל זה הסתיים באירועים לא נעימים. תודה רבה לשניכם. ועוד דבר אחד אחרון, אני רוצה להגיד לעדה שלי, לא משנה, אנחנו חייבים להילחם על הזכויות שלנו. בין אם זה יקרה באירועים לא נעימים, ובין אם זה יהיה בסדר מוחלט, אבל חייבים להילחם על הזכויות שלנו ולא לשתוק. טוב, אני בשלב הזה מוכרח להיפרד מכם. תודה רבה. תודה גם לך. עוד מעט התמונות מאחורי הקליפ הכל כך מדובר של יהודה פוליקר. עוד קודם הבטחנו ואנחנו מקיימים.